לא שיחקו אירופה בטדי מאז ההדחה של ביתר ירושלים מגביע אופה על ידי פאוק סלוניקי בשנת 2000. כך מקבלים 20,000 אוהדים בטדי את הגיבורים שלהם של שנת 2007. כך הם מקווים לעזור לביתר ירושלים במשימה שלה לעבור לשלב הבא. הרבה צבע, האווירה יוצאת מן הכלל, אבל פה ושם גם ראינו אבוקות שנדלקו ביציע של אוהדי ביתר ירושלים. צריך להיזהר, יש כאן משקיפים מחמירי פנים ומחמירי סבר מטעם אופה. דברים כאלה הולכים לפנקס ודברים כאלה יכולים להתבטא גם בעונשים. אבל בואו נעזוב את העונשים, בואו נתרכז באווירה היוצאת מן הכלל הזאת. האוהדים של ביתר ירושלים בטירוף. אני מניח שגם אתם, אני מניח שגם מי שיושב עכשיו בבית ולא אוהד של ביתר ירושלים, תזכרו חבר'ה, זה חשוב מאוד לכדורגל הישראלי שביתר ירושלים תעבור שלב ותגיע לליגת האלופות. ניקולה פיצולי מאיטליה, ריצולי יותר נכון, הוא השופט הערב. השופט הזה הוא די טירון באירופה, מוכר כבר כמה שנים בליגה האיטלקית, אבל באירופה הוא בצעדים הראשונים שלו, והוא הולך עכשיו יחד עם הכוון לבדוק איזשהו פגם כנראה באחת הרשתות, או שכנראה הולכים להזיז את המצלמה הזאת שמפריעה. הכל יהיה בסדר ואפשר יהיה להתחיל את המשחק. כן רמי, זאת חגיגה גדולה, אתה יודע מה, קהל נפלא, אווירה מחשמלת, אתה יודע מה, אני עובר ברעד בגוף שאני יושב פה למעלה, אני מתאר לי מה עובר על השחקנים כרגע לפני שריקת הפתיחה. אני חושב שכל הכבוד לקהל הנפלא הזה, אתה רואה פה אווירה של אירופה, העמדה שלנו כל הזמן זזה, רק שלא ניפול מהעמדה הזאת. אנחנו לא ניפול ואנחנו מקווים שגם שום עם טרטיאק על ידו ומנחם נידם, גם הם יישארו על הרגליים עד שריקת הסיום, שככה אנחנו מקווים תגרום לקהל כאן.